היי, שלום, קוראים לי חושן ואני אציג לכם היום את תיאוריית האוטר דרך עבודתו של הבמאי סקוט דריקסון. אבל לפני שנבין למה דריקסון נחשב אוטר חשוב קודם, להכיר אותו קצת יותר לעומק. סקוט דריקסון הוא במאי, תסריטאי ומפיק אמריקאי הידוע בעיקר בזכות סרטי האימה שלו. הוא נולד בדנבר, קולורדו ולמד מדעי הרוח, פילוסופיה ותיאולוגיה, תחומים שהשפיעו מאוד על הסיפורים שהוא יוצר ועל הנושאים שחוזרים בסרטיו. לאחר מכן למד קולנוע באוניברסיטת דרום קליפורניה, אחת מבתי הספר היוקרתיים ביותר לקולנוע בעולם. דריקסון מתעניין במיוחד בשאלות של אמונה, רוע וטראומה, והוא משתמש בז'אנר האימה כדי לחקור את הנפש האנושית. עבורו אימה היא לא רק ז'אנר שנועד להפחיד אלא דרך להתמודד עם פחדים אמיתיים, עם עבר כואב, ועם הצדדים החשוכים שבאדם. שלושת הסרטים שבחרתי, פולטרגייסט, סיניסטר והטלפון השחור, מדגימים את הסגנון הייחודי של דריקסון ואת החותמת האישית שלו. בכל אחד מהם ניתן למצוא את אותם רעיונות חוזרים ואת אותם מוטיבים קולנועיים שמגדירים אותו כאוטר אמיתי. מאפיין ראשון, האימה בתוך הבית. המאפיין הראשון שחוזר בשלושת הסרטים הוא שהאימה של דריקסון תמיד מתחילה בתוך הבית, המקום שאמור להיות הכי בטוח בעולם. במקום שהפחד יבוא מבחוץ, הוא מתעורר מתוך המרחב המשפחתי, מתוך הקירות של הבית עצמו. בסיניסטר משפחה עוברת לבית חדש כדי להתחיל מחדש, אבל מגלה בו קופסה עם סרטים שמגלים את עברו האפל של המקום. האב נשאב לתוך הסרטים והבית שהיה אמור להיות מקום של ביטחון, הופך לזירה של פחד וחשיפה. בפולטרגייסט בית רגיל בפרברים הופך לזירה של רוחות רפאים ופעילות על טבעית. המקום המשפחתי החמים מתמלא בכוחות בלתי נראים שמפרקים את תחושת השגרה והביטחון. ובטלפון השחור הבית שבו הילד גייק מוחזק וסגור קפוא בזמן, והוא עצמו הופך לסמל של טראומה ופחד. דריקסון משתמש בבית לא רק כמקום אלא כסמל. הוא מראה איך פחד וטראומה יכולים להתקיים בלב המוכר והבטוח. הבית כמעט תמיד מצולם בצורה קודרת עם תאורה עמומה, מסדרונות צרים וצללים שמסתתרים מאחורי כל פינה. כך הבית, המקום שאמור להגן, הופך לדבר שמאיים. האימה לא מגיעה מבחוץ אלא נובעת מתוך הזיכרונות, היחסים והסודות של הדמויות. מאפיין שני, דימוי בתוך דימוי. המאפיין השני הוא השימוש של דריקסון בעדשה או במסך בתוך הסרט, דימוי בתוך דימוי. האימה מגיעה לעתים קרובות דרך מכשירי תיעוד, מצלמות, הקלטות, טלפונים או מסקים. בסיניסטר האימה נחשפת דרך סרטי הסוופר 8 שהדמות הראשית צופה בהם. הצפייה עצמה היא שמביאה את הרוע, ודריקסון מראה איך פעולת ההתבוננות יכולה להיות מסוכנת. בפולטרגייסט המסך של הטלוויזיה מחבר בין העולם שלנו לעולם שמעבר. הרוחות מדברות דרכו ומושכות את הילדה הקטנה, מטשטשות את הגבול בין מציאות לדמיון. ובטלפון השחור הטלפון הישן שעל הקיר מאפשר לילד לשמוע את קולות הקורבנות הקודמים. המכשיר, שכבר לא מחובר לכלום, הופך לגשר בין החיים למתים, בין פחד לזיכרון. באמצעות האלמנט הזה, דריקסון מדבר על הקשר בין צפייה, זיכרון וטראומה, איך המסכים שסביבנו יכולים להפוך לשער לעולם אחר מפחיד ובלתי נשלט. מאפיין שלישי, ילדים במרכז האימה. המאפיין השלישי הוא השימוש בילדים כדמויות מרכזיות. בכל אחד מהסרטים הילדים הם הראשונים שחווים את האימה, והם אלו שנושאים את הסיפור על גבם. בפולטרגייסט הילדה הצעירה נעלמת לעולם הרוחות, והיא מסמלת את התמימות והפגיעות. בסיניסטר הילדים נשלטים על ידי כוח הפל דרך הסרטים שהם צופים בהם. ובטלפון השחור הילד גייק הוא הגיבור, זה שמצליח למצוא בתוכו את האומץ להתמודד עם הפחד הגדול ביותר שלו. דריקסון משתמש בילדים לא רק כסמל לפחד אלא גם כסמל לתקווה ולתום. הם מייצגים את החלק האנושי, הטהור והמאמין שמתנגש ישירות עם האימה, הרוע והמוות. הוא מצלם אותם בגובה העיניים, עם תאורה רכה וקלוזאפים שמכניסים אותנו לעולם שלהם. האימה נראית דרך התחושות שלהם, דרך השתיקה, הרעד הקטן והמבט המפוחד. כך הילדים הופכים לליבה של הסיפור. הם מחזיקים את האומץ וגם את התקווה שיום אחד אפשר לנצח את הפחד. סיכום. לסיכום, סקוט דריקסון נחשב אוטר אמיתי מפני שבכל שלושת הסרטים, פולטרגייסט, סיניסטר ובטלפון השחור,
חוזרים 3 מאפיינים מרכזיים. האימה שמתרחשת בתוך הבית, השימוש במסכים ובמכשירי תיעוד, והילדים שנמצאים בלב הסיפור. 3 המאפיינים האלה יוצרים סגנון אישי שקל לזהות, שילוב בין פחד רגשי, שאלות מוסריות ועיסוק באמונה וברוע האנושי. בזכות החזרתיות הזאת, דריקסון מוכיח שהוא לא רק במאי של סרטי אימה אלא יוצר עם חותמת אישית וסגנון קולנועי מובהק. וזהו, תודה שצפיתם.